תודה טוב לדוקטור קובי ברדה, חוקר בכיר בחממה לחקר דתות של אוניברסיטת חיפה, גם מתמחה בפוליטיקה אמריקנית וגיאו-אסטרטגיה, וגם בעל הפודקאסט אמריקה בייבי. בוקר טוב, דוקטור ברדה. בוקר מעולה, רם. נתחיל עם החברים המובנים מלהם, וזו הקהילה האבנגליסטית. גם בימים אלה אפשר להגיד שאנחנו בתמיכה מקיר לקיר אצל האבנגליסטים? כן, ואפילו יותר מזה. השבוע היה, כולנו ראינו את הכנס, צעדת המיליון, שהייתה בוושינגטון, אגב, על פי המספרים זה הייתה קרוב ל-300,000, אבל לא משנה. חלק מאוד משמעותי ממי שליווה את יהדות ארצות הברית, זה היה הנוצרים האבנגלים, אשר אוניברסיטת ליברטי, שהיא האוניברסיטה הנוצרית השנייה בגודלה בעולם והגדולה ביותר בארצות הברית, שנמצאת בוורג'יניה, בערך מרחק 3.5 שעות נסיעה, מידה שאטלים של אוטובוסים לאלפי סטודנטים. איך אנחנו רואים את התמונות בקמפוסים בהרווארד וכן הלאה, אבל חשוב להבין שזה לא כל אמריקה. אלפי סטודנטים שהגיעו ובעצם מילאו את הקהל וייצרו איזשהו מופע של סולידריות. אני תמיד אוהב לדבר על העניין הזה, שמבחינתנו אנחנו עברנו סוג של שואה, טראומה שנייה. זאת אומרת, מאז השואה לא היה רצח עם בהיקפים כאלה ביום אחד, כמו שהיה בשבעה לאוקטובר. ההבדל המשמעותי הוא שבתקופת השואה, אותם מעטים שהיו, קראו להם חסידי אומות עולם, ממש אפשר היה לספור אותם כאלה שעמדו לצד יהודים או שהצילו יהודים. היום הסיפור הזה נראה אחרת לגמרי. יש חלק מאוד משמעותי תודעתי במקומות שבהם אני מסתובב, וזה עיקר העבודה של ההתמחות שלי, זו הקהילה האבנגלית. הבנה עמוקה שזו הזדמנות חד פעמית לתקן על החוסר עשייה שנעשה על ידי אינטרסי האבות והסבים שלהם בתקופת מלחמת העולם השנייה. אולי מי שמוביל את המהלך הזה בצורה הכי משמעותית, גם כתבתי על טור שבוע שעבר, רעיון בפעם הראשונה בעברית, הרוורנד ג'וני מור, שהוא סגן נשיא אוניברסיטת ליברטי וממש חסיד אומות עולם, אני דרך אחרת להגדיר את זה. כל מה שעשה הוא עזב, יש לו את המשרד יחס הציבור אחד מהטופ 20 במדינה, והוא מקדיש את כל זמנו, את כל מרצו ואת כל הונו להטיס משפחות של שבועים, להופיע בפני הקונגרס, להופיע בתקשורת, בכנסיות, באוניברסיטאות, מפעיל לחץ באום, מפעיל לחץ באיחוד האירופי, עושה כל מה שהוא יכול לעשות, ואפילו מעבר לזה, ממש מרגיש מחויב להחזיר את השבועים הביתה. אני חושב שבהקשר הזה אנחנו צריכים כישראלים לדעת שיש תופעה כזאת. ויש גם קשר, טור שכתבת בשבוע שעבר במעריב, אם אני לא טועה, על, על, על גם הקשר של, של בכירים בקהילה האבנגלית, עם המאמצים לנורמליזציה עם סעודיה. כן, זה למעשה החלק הכי משמעותי, והייתי אומר אולי אפילו הכי דרמטי. אנחנו לא כל כך מכירים את הסיפור העשייה של מאחורי הקלעים, כיצד מרקם בעצם הסכם שלום. בדרך כלל מכינים את דעת הציבור, ואז זה 15-20 שנה אחרי זה מתחילים לצאת ספרים היסטוריים שמדברים על מה היה וכיצד. אותו ג'וני מור, שעליו דיברתי לפני כמה רגעים, הוא בעצם מי שהביא את בחריין לתוך העוגה בסיפור של הסכמי אברהם, ובדרך בחודש מאי, חצי שנה האחרונה בערך, הוא עומד מאחורי מהלך מאוד מאוד משמעותי להסכם השלום. צריך להבין, כדי שהסכם שלום שאותו יוזם הנשיא ביידן יוכל לצאת לפועל, שבמסגרתו החלק שאמריקה נותנת כדי לקבל את העסקה הזאת זה הסכם הגנה, על פי החוקה האמריקאית זה חייב לעבור סנאט, וברוב של שני שליש. זאת אומרת, ה-51 חברי הסנאט הדמוקרטיים, צריך לייצר עוד 15 חברי סנאט רפובליקנים, שבלעדיהם בעצם לא ניתן להעביר את ההסכם הזה, ולכן הוא לא יקבל תוקף. ומי שמוביל את הנושא הזה, יש וקטור אחד שהוא פוליטי, זה הסנטור לינדזי גראהם, שאגב היה כאן לפני כ-10 ימים במסע דילוגים בין ריאד, תל אביב וקהיר, שלצערי התקשורת הישראלית פספסה לחלוטין את המסר שעומד מאחורי זה, 10 חברי סנאט, 5 רפובליקנים, 5 דמוקרטים, שאמר שהוא יצא מהפגישה עם מוחמד בן סלמן, ואמר, הם ניסו להרוס לנו, לא יצליח להם. וזה בעצם מייצר לנו הבנה. עכשיו, מי שתופר מאחורי הקלעים, הצד שעובד מאחורי הקלעים זה הקהילה האבנגלית, כדי בעצם צריך להבין, אין שום אינטרס למפלגה הרפובליקנית פחות משנה לפני הבחירות לעזור לביידן להשיג את הישג החוץ הכי משמעותי שיש לו אחרי הבעיה שהייתה לו עם הנסיגה מאפגניסטן. אז
הדרך או הסיבה היחידה לעשות את זה, זה רק בגלל העניין שהישראלים נכנסו פנימה לתוך המפה, שזה היכולת להניע את הרפובליקנים להצביע בעד הסכם הגנה על הסעודים. כן. ובבסיס, אני בטוח שאתה תתקן אותי כי עשית על זה דוקטורט ואני ממש לא, בבסיס האמונה האבנגלית אנחנו פה מקבלים את התמיכה והחיבוק כמדינת יהודים עד לאותו ארמגדון, אותה מלחמת גוג ומגוג, שאז בעצם תבוא הגאולה לעולם, נכון? אז לא מדויק, אני אסביר. יש בעצם את מה שנקרא, התיאוריה שאתה מדבר עליה זה התיאוריה של בחור בשם ג'ון נלסון דרבי, שבעצם מפרסם את החזון או את הנבואה שלו עוד לפני שהרצל נולד ב-1860. הוא נותן שם איזשהו תסריט, הוא מחלק את התקופות בהיסטוריה בשבע תקופות, הוא אומר שאנחנו נמצאים בתקופה השישית, שהמעבר שלה לתקופה השביעית יהיה באמצעות זה שמשיח שקר יקים בית שלישי, ואז בעצם זעם האל יתבטא במשך שבע שנים, שאותם שבע שנים היקום יעבור סבד נורא, אבל בסוף אותם שבע שנים, בקרב הארמגדון הגדול, שישראל תותקף מכל כיווניה, ושני שליש מהעם היהודי יוכחד, או אז, ישו ירד בראש צבא של 100 מלאכים, ויכריע את הקרב, ובסופו של דבר, שארית הפלטה שנשארו, יכירו בזה שהוא בנו של אלוהים. Okay. כדי לזהות מה הסגמנטציה של אנשים כאלה, מה שמכון פיו עשה בסקר האחרון שהוא פרסם בנושא בשנת 2013, זה לשאול שאלה, האם אתה מאמין בהחשת הגעתו של ישו? Okay. אם אתה מאמין בזה שאתה יכול במעשיך לעשות משהו, שיביא את ישוע לפה, שזה אומר למשל, אחד הדברים שהנבואה אומרת, זה לקבץ גלויות. זאת אומרת שכל יהדות העולם יבואו להתגורר פה. ואז יש אנשים שבאמת תורמים כסף למטרות של עלייה. 20% מתוך הסקר אמרו שהם מאמינים בזה, אקטיבית. זאת אומרת, מתוך ה-20% שאמרו שהם מאמינים אקטיבית, נגיד שאנחנו מכילים את כולם כדרבניסטים, אוקיי? אז זה המספר שאנחנו מבחינת האבנגליסטים. 80% אחרים, ואז תשאל השאלה, אוקיי, אז למה הם עושים את זה? אז פה אני אסביר בקצרה, וזה מאוד חשוב שהמאזינים יבינו, מה ששונה בין פרוטסטנטים לבין קתולים, והאבנגלים הם זרם מאוד משמעותי, שצמח בשנות ה-70 מתוך הפרוטסטנטיות, הברית החדשה לא באה להחליף את הברית הישנה, אלא היא חלק מהקנון. זאת אומרת, האחים הבוגרים שלנו זה היהודים, קיבלו את הברית הישנה, ואנחנו, אלוהים קראת איתנו ברית אחרי בו של ישוע, ואנחנו בעצם היום הברית החדשה. מה זה אומר? זה אומר שכל מה שכתוב בתורה, צריך להתייחס אליו ככתבו וכלשונו. והמשמעותי ביותר זה בראשית פרק ג' פסוק י' ג' שאומר, אברכך, אברך, כללך האור, ונתברכו בהם כל משפחות האדמה. מה המשמעות של המשפט הזה? אם אני חווי בטקסס או באיווה, אלך ביום ראשון בבוקר לכנסייה, בסוף התפילה שאתפלל למען ישראל, אני גם אשאיר איזשהו מעשר שיעזור ליהודים, ככל הנראה אלוהים יאהב אותי יותר, וזה נקרא prosperity gospel, זה הבשורה המשגשגת בכסף, ואני אקבל בחזרה את זה פי 10 מונים. ולכן הבסיס הוא בסיס של חיבור, שגם יש לו, זו מדינה קפיטליסטית, שיש לו היבט קפיטליסטי, כן, אני אגדיל את ההון שלי, אבל הוא גם מחובר ברמה האישית. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על יהודים כאחינו הבוגרים, ואנחנו רוצים בעצם לסייע להם. לכן מאוד מאוד חשוב להבין את זה, שבאמת 80% מהאבנגלים עושים את זה מסיבות שקשורות או לסגסוגם האישי, או לאמונה שלהם שהיהודים הם האחים הגדולים שלהם. לכן זה מאוד באמת חשוב להסביר, זה לא כמו שבדרך כלל כולם בטוחים שזה הסיפור הזה שהרעיון הוא החשת הארמגדון. אגב, סיפור קצר בקשר העניין הזה, אנקדוטלי אבל נורא רלוונטי, מנחם בגין שהיה אבי התורה הזאת, הוא התחבר עם ג'רי פלוול, את החיבור הזה בין אבנגליסטים ליהודים ובעם ישראל, נשאל, כי באותה תקופה היה פחות מוכר, באו עליו יהדות ארצות הברית, ואומרת, הוא היה בשנת 81 בסיור. ואומרים לו, תשמע, אדון מנחם בגין, אתה לא באמת מכיר אותם. מה שהם רוצים לעשות זה להביא את הארמגדון. אתה מודע לזה? זה לא מפריע לך? אז מנחם בגין, זיכרונו לברכה, אמר את הדבר הבא, שזה הדרך המשפט הכי ריאל פוליטיק ששמעתי. הוא אומר ככה, אני מחכה. כשהוא יגיע, אני אגש ואני אשאל אותו. אם הוא היה כאן, זאת אומרת שמדובר בישוע בן יוסף. אם הוא לא היה כאן, זה משיח בן דוד. אבל עד אז, תנו לי ליהנות מכל מה שאני מקבל בתמיכה הזאת. וזה בעיניי ריאל פוליטיק שמזקק
את כל הרציונל והחשיבה של איך אתה מצליח לגייס עבורך קבוצות שונות כדי לקדם את האינטרסים שלך. אגב, זה בדיוק מה שעושים המוסלמים באמריקה כשמתחברים עם הקומוניסטים, עם מה שנקרא הברית הירוקה והאדומה. אין ביניהם קשר, אבל הם מקדמים אינטרסים אחד של השני. טוב שמעת הדברים על דיוקם, יש הרבה מאוד חוסר הבנה, אז השיחה הזאת הייתה ממש במקום. דוקטור קובי ברדה, חוקר בכיר בחממה לחקר דתות של אוניברסיטת חיפה, גם מתמחה בפוליטיקה אמריקאית וגיאו-אסטרטגיה, ובעל הפודקאסט אמריקה בייבי. תודה רבה רבה על השיחה הזאת. תודה רבה, שבת שלום.